דיברת על הבחינה של דוד וכל הצדיקים וכל וכל שלא יגיעו לבחינה של האלף שיחסו להם עתק כי הם נולדו צדיקים וכל וכל, אז למה הם הביאו את עצמם למצב של רמדו את הסוד הזה שהרב אמר, למה הם הביאו את עצמם למצב הזה בשביל להגיע לאן שהם רצו להגיע? שמאשים יפלו? כן. שיהיו חסרי דעת? כן, אז האדם לא יכול... הסוד הזה. אבל אדם לא יכול... זה, כל כך, א', זה ספק. ספק שמה, שמדעים את הסוד הזה, כן. אוקיי. עכשיו, גם אם נגיד שנניח שכן, אני אגיד לך גם למה זה ספק, לכאורה כאלה צדיקים לא יודעים את זה, פשוט איך אפשר להגיד את זה? תכף נגיד למה. אוקיי. אבל גם אם הם ידעו את הסוד הזה, זה גם לא יכול להיות בידי האדם שהוא יוריד את עצמו לתוך האי דעת. זה במציאות של היום. שמה? האדם שחוטא, הוא לא עושה את זה, הוא יודע, הוא יודע מה הפירוש של לחטוא. אז אתה רואה ש... בשכל, מדברים על שכל, לא מדברים על שום דבר אחר. אבל יש לו יצרה שמתגבר עליו. אבל עדיין, הידיעה, זה לא סותר אחד את השני. לא. יש לו את הידיעה. אם בן אדם יודע את האמת, והוא יורד לתוך, אני אומר, יחטא כדי לברר את המקום הזה, אז הוא ירד למקום הזה מתוך דעת. כל הנקודה לרדת למקום הזה שאתה לא יודע את זה. אתה לא יודע שזה חטא. זה מקום שבא לתשובה. מה? אבל התורה אומרת לך מפורש, לא הבנתי, איך אתה לא יודע שזה חטא? אם אתה יודע שלחדש שבת זה חטא. איך לא יודעים? זה נגיד לך. הקדוש ברוך הוא עשה דרך. בתוכנה של המחשב למעלה. אני מתכוון שכאילו כולנו יודעים שזה חטא. לחדש שבת או אלף ואחת חטאים שקוראים בתורה. כל ההשכלה והציונות, מה עשתה? דור שלם שלא יודע מה זה שולחן ערוך. זה נקרא לרדת, בלי דעת. כל הירידה של כל הדור הזה. מה זה אדם שלא שומר נולד בבית שלא שומר תורה ומצוות? תינוק שנשבע. כל המושג תינוק שנשבע, זה הסוד, לרדת כן, למקום אבל, הזה. אבל גם תינוק שנשבע היום, אז הוא כבר הופך להיות לא תינוק שנשבע אחרי תקופה מסוימת, שמשלים את הידיעות שלו. לא משנה, מספיק שיהיה אפילו זמן מסוים, שהוא יהיה תינוק שנשבע. הוא לא משנה, הוא חשב שללכת למסיבה זה תכלית הבריאה. לא, אבל אני מדבר על היום, נגיד על בעלי תשובה שכן כבר יודעים, שהם כבר כן יודעים את מה זה נקרא לחתור. אני מבין את השאלה שלך. כל הנקודה, לא צריך כל החיים לא לדעת. מספיק שיהיה זמן מסוים שאדם לא ידע. מספיק שיהיה כמה שנים שאדם לא ידע. שמה? שאדם לא ידע. נניח, הוא חזר בתשובה בגיל 25, דוגמה. כן? לא משנה. עד גיל 25, הוא היה תינוק שנשבע. נכון, אבל אני מדבר איתך... לא, תשמע רגע, אני יודע, אני מבין משהו. אני מבין משהו. מספיק התקופה הזאת עד גיל 25. זה מספיק, לא צריך יותר. יכול להיות אפילו פחות. יכול להיות יותר, יכול להיות פחות, זה סוד. שעד גיל 25 נחשב לו גם את היתרה שהוא עובר... מגיל 25 ובאחר... מספיק שהוא משהו עשה עד גיל 25. היה, לא משנה, היה במאה מסיבות. וחשב שזה התכלית. בזה הוא ירד למה שהוא ירד בלידעת, עכשיו שהוא חוזר בתשובה, הוא מתחיל לעלות מהמקום הזה, ואת כל הניצוצות, את כל הבירועים והתיקונים, עכשיו הוא מתחיל לעלות. כן, אבל זה מה שאני אומר, גיל 25, זה לא מסלול קבוע מראש של עלייה, וזה יכול עוד ליפול עוד 50,000 פעם, מתוך דעת. כן, כן, זה יהיה כבר נפילה אחרת. זה כבר יהיה נפילה אחרת. שמה נקראת? זה שהצדיק שולח את האדם בחזרה למקומות האלה. באמת זה גם אונס. זה מה שאמרנו, שיש... אז למה אנחנו קבלים על זה עונשים, אם זה באמת עונס? גם משמענו. אני רוצה לשאול אותך, מאיך אתה יודע שאתה מקבל על זה עונשים? ככה לימדו אותי, ככה קטן, ככה מה ש... אם האדם הולך למקומות... ככה כל התורה אומרת. אם... לא. מה שאני יודע, אולי אני לא יודע דברים אחרים. לא, אם האדם הולך בהפקרות, מה זה בהפקרות? ברוך השם, אני הולך, זה מה שאני רוצה, זה מה שזה. אם האדם הולך בזה, הוא יענש, אתה צודק. אבל אם הוא ילך עם קלי, למה עזבתני? אז באותה נקודה הוא מגיע למקום הכי גבוה. מה, אפילו אם זה יהיה במשך כל החיים שלו, זאת אומרת, מגיל 25 עד גיל 90 הוא יחיה, הוא יגיד קלי עם העניין הזה, אבל הוא כל יום... באמיתות הלב. אז רק הוא ובורא יודעים מה זה אמיתות ומה לא. בסדר, אבל הוא יודע שזה באמת כואב לו, שהוא נמצא במקום הזה, והוא לא רוצה להיות במקום הזה. אם האדם ילך, אומר רבינת המלכותי הלכות, לעתיד לבוא, לא שלא יענישו אותו על הדברים, אלא יראו לו איך הוא מקבל שכר על כל הדברים האלה. אז איפה הנקודה פה של הבחירה למעשה, כאילו? לצעוק באמיתות הלב, באמת הלב, לצעוק לקדוש ברוך הוא, אני רוצה אותך, אני לא רוצה את השטויות האלה. פה זה נקודת הבחירה. הצעקה הזאת עם עומק הלב, שאדם יבין, שאדם יתעמת בליבו, זה שקר, זה זבל, זה אבל, זה אבל אבלים. מי רוצה את זה בכלל? ואני, מה אני כן רוצה? אני יודע איפה האמת, אני יודע איפה האור האמיתי, איפה החיים האמיתיים, איפה האושר האמיתי, איפה השמחה האמיתי, זה בקדושה, זה לא בתומה. מה יש לי בתומה?
טעמתי את זה, ראיתי את זה, זה מה שבאז... כל בר דעת מבין, כן. כל אחד מאמין את זה. שיתאמת את זה בלב האדם, הדבר הזה, ושידבר מהמקום הזה לקדוש ברוך הוא, אז אומר בינת המלכותי הלכות, כל הירידות יתהפכו להיות עליות. וזה נאמר, שעושה תשובה מאהבה, זדונות מתהפכים להיות זכויות. מה זה תשובה מאהבה? תשובה מאהבה זה שאדם צועק מעומק הלב לקדוש ברוך הוא, קלי, קלי, למה עזבתני? אני לא רוצה להיות פה. זה תשובה מאהבה. עומק הלב, בשכל אני יודע, זה שקר ורע, וזה אמת וטוב. זה, אני לא רוצה את זה. אם עכשיו היום נותנים לי מיליארד דולר, ורק כך ממני את כל זה, מיד אני מוותר על המיליארד דולר וכך את זה. תן את המיליארד דולר לשדים האלה שם, שיעשו מה שהם רוצים, רק תעזוב אותי. ואם האדם מדבר מעומק הלב בנקודה הזאת, אז באמת הוא מתנתק מהמקום הזה. וזה הבחירה. וזה באמת, בעומק הדבר, זה באמת הנקודה שלו. מה שעובר עליך, עובר עליך. לא עליך, על כל אחד. מה שעובר על כל אחד, מה שעובר עליו. אני, מעומק הלב שלי אני מגלה, אני לא... אם זה עובר דברים טובים, מה טוב? אם זה דברים לא טובים, אני לא רוצה את זה. ולצוק לקדוש ברוך הוא מתוך המקום הזה. אני לא רוצה את זה. וזה הבחירה. באמת אומר הרב דסר בספר מכתב אליהו, אנחנו באמת לא מבינים את מהות הבחירה. מהות הבחירה היא דבר מאוד מאוד לא מובן. זה לא כל כך פשוט. שאדם מחליט מה הוא עושה. האדם לא מחליט מה הוא עושה. אם הקדוש ברוך הוא שם בן אדם במציאות מסוימת, לא יעזור שום דבר לאף אחד. אז אומר הרב דסר שהבחירה היא נקודת הצעקה של הלב לקדוש ברוך הוא. שם אותך פה, בסדר, שם אותך פה. אבל זה, להסכים עם זה, אתה לא חייב להסכים עם זה. אתה יכול ליצור לקדוש ברוך הוא מעומק הלב. מרדכי שלח אותה לאחשוורוש, ואז היא אמרה לו, כאשר עבדתי, עבדתי. כשהוא שלח אותה לתוך אחשוורוש, היא הבינה מה הולך פה. רבנו הרי"ם מסביר את זה מפורש. שהיא הבינה, וחז"ל אומרים, שהיא הבינה שהוא שולח אותה לעשות בירורים בבית הבליעה של הסיתרא אחא. אז מה היא אמרה לו? ואנוכי לא נקראתי למלך, ואם אלך אשר לא כדת. אני הולכת לא כדת. מה זאת אומרת לא כדת? דעת, זה חוקים, אני הולכת שלא לפי החוקים, ככה היא אומרת לו, אשר אני הולך לפי... כדעת זה גימטריה משיח בן דוד, אומרת לו, אתה שולח אותי לעשות כאלה בירורים שזה של משיח בן דוד, ועדיין לא, עדיין זה לא הזמן אשר, לא כדעת, עדיין לא הגיע הזמן הזה. הוא אומר לה, אל תשאלי שאלות, תוסי בזו. אחשוורוש, יש מדרש שאומר, למה אחשוורוש שנא את עם ישראל? אתה יודע למה? כי היו לו אנשים שרואים עתידות. חכמים כאלה שרואים עתידות. ואחד הדברים שהם אמרו לו, המלך אחריך יהיה יהודי. לכן הוא שנא את היהודים, כי הוא חשב, הוא אמר, איך יהיה יהודי? הם ימרדו בי, וימליכו יהודי, לכן הוא פחד מהם. כשנודע לו שאסתר יהודיה, זה ירגיע אותו, ואז הוא הבין איך המלך הבא יהיה זה, שהבן שלו יהיה, כי הבן שלו יהודי. שדע. ולכן, יש בזה מחלוקת גדולה מאוד, זה שאלה וזה נידון מאוד עמוק. זה הנושא הזה, אבל לפי הרבה מהמפרשים, הבן שלו היה יהודי. כן. אז עכשיו שאלה, איך הוא היה, גם שאלה איך הוא היה יהודי. אבל לפי מה שאמרנו... כן, זה נראה לי שהיא שחת אגוב ישבר. מה? שחת של. אז פה מסבירים, הרי באמת אני, על מה שאמרנו היום, אני לא אמרתי את זה כי לא היה זמן, אבל באמת יש קושייה על זה. הרי היא פחדה ללכת לאחשוורוש, מצד מה היא פחדה ללכת לאחשוורוש? שהיא הולכת מרצון. שהיא הולכת מרצון, ואז היא תעשר על מרדכי. אבל לכאורה, לפי מה שרבנו ארי כותב, שהיא שלחה שדה, מה את מפחדת? אז בסדר, אז מוכר לך אמר לך, אז תלכי לשם, תשלחי שדה, וגרור את לא תהיה שם, את שולחת שדה. אז מה את מפחדת? אבל הרב הסביר שכיוון שזה שד ששלח באדם עצמו. עם כל זה, לא משנה. עם כל זה, נכון, אבל עם כל זה, זה שדה והיא הנשמה האלוקית שלה לא שמה. החלק האלוקי של השאלה, אז היא לא נפגמת מזה. לכן מסבירים, מה עומק עומק. אנחנו לא הספקנו לדבר על זה. מה עומק הדבר? עומק הדבר שהיא הייתה צריכה עכשיו ללכת לבטל את הגזירה, נכון? הלכה לאחשוורוש כדי לבטל את הגזירה, להשמיד או להרוג לבית. בדיוק, אם הייתה שולחת את השדה, השדה לא הייתה פועלת לבטל את זה. לכן אמר לה מרדכי, עכשיו את לא שולחת שדה. עכשיו את בעצמך באמת הולכת לאחשוורוש. ולכן, לפי, זה מפרשים, מפרשים שמסבירים את הנקודה הזאת. על זה היא צעקה ואמרה, כאשר עבדתי, עבדתי. שפעם ראשונה, אני צריך ללכת, לא אני השדה, לא השדה הולכת, אני בעצמי הולכת אליה. וזה היה הצער הגדול שלה. ועל זה מרדכי אמר לה, כן, את הולכת לזה. וזה צריך להבין את הדבר הזה. מה? אז זה לא הפוגם? בזה שהיא הייתה בסוף ולא השדה? עכשיו לך תבין את הדבר הזה. לך תבין את הדבר הזה. זה סוד. זה סוד מאוד מאוד גדול.
הדבר הזה. להבין את הנקודה הזאת, מה? שאי אפשר להבין. אבל הרב, אנחנו נוכל לדבר על זה קצת. נוכל לדבר על זה קצת, מה? באותו אולי, כאילו הפרחה למשכבו של הרב. היא ידעה שאצל אחשוורוש, היא הלכה לדבר איתו. אבל ברגע שהיא הולכת אליו, מה הוא מבין? גוי. מה הוא מבין? שהיא באה בשביל זה, שהיא באה לשדל אותו, באה לשדל אותו, ובאמת, ולכן, יש בזה, אומנם יש בזה שתי דעות, אבל לפי דעה אחת, שזה רוב המפרשים, הוא כנראה הייתה. אה, הוא כנראה הייתה. קליפה הזאת.